אני באתי הנה היום כדי לתמוך בעמי פיינשטיין כמועמד הליכוד לראשות עיריית רחובות. אומרים שהוא צעיר, זאת אחת הסיבות שאני תומך בו. אני מאמין באנשים צעירים, ואני מאמין ביכולתו ובמרצו הן לכבוש את העיר והן לנהל אותה כפי שצריך. הוא דור חמישי למשפחה שחיה ברחובות למעלה מ100 שנה. הסבא של עמי פיינשטיין היה תלמיד של הסבא שלי שהיה מורה כאן ברחובות בתחילת המאה. כך שההיכרות היא בהחלט דרך המשפחה. ועמי עצמו הוא צנחן וקצין מילואים בצה"ל. אני מאמין שהצוות הזה בראשותו של עמי פיינשטיין, אם יפעל נכון, ייקח את ראשות העיר. ראשי ערים תמיד היה תפקיד בעל חשיבות רבה. בעיניי הצוות הזה שעמי בראשו, יש לו סיכוי להיבחר ברחובות. זאת הערכתי. זה מחייב מאמץ גדול, ואליכם אני רק פונה ואומר לכם, אני אומר את זה בצורה הכי ברורה, אם לא הייתי מאמין שעמי מסוגל להיות ראש עיר מצוין, לא הייתי עומד כאן לפניכם. לא הייתי בא הנה. ואני רוצה, עמי, לאחל לך הצלחה, ולישי, ולכולכם, ואשמח לבוא ולהיפגש אתכם במערכת הבחירות. תודה רבה.